עכשיו הסיפור זה על הדרדסים. עכשיו אני אספר לך את הסיפור. סיפור, פרק מהדרדסים זה הולך ככה. לא, נספר את עיקר הסיפור. זה פרק שמתעסק בנושא של אמונות תפילות. אז זה עובד כזה דבר. אחד מהדרדסים, קודם כל דרדסה בקם בבוקר, ואז קוראים לכל מיני דברים, ואז נכנס לפרק הדיון, האם האמונות התפילות הן נכונות או לא נכונות. ואז מה שקורה בכל מקרה, זה שיש כמה תהליכים שמתרחשים בו זמנית בסיפור, ואז הם יוצרים את הסיפור. עכשיו, הדבר הראשון שקורה, זה שאחד הדרדסים הולך ביער, בשגדה נראה לי זה, בשגדה, תפס הלך, איכשהו הוא הרים אבן למקום למקום להזיז אותה, אז איכשהו התחיל לקחת אותה, פתאום הוא נתקל בחתיכת עץ על הרצפה, כאילו באיזה משהו שיצא מהרצפה, ואז מרוב שהוא נתקל, פתאום הוא התחיל להידחף אחורה, ואז האבן שהייתה לו ביד נזרקה אחורה לתוך עץ. איכשהו זה נזרק לתוך עץ, הוא קרא שם איזה משהו, ואז הייתה לו משאלה שדרדסית תנשק אותו. זאת הייתה המשאלה שלו. עכשיו, מה שקרה, דרדסית ראתה שהוא פצוע, אז היא באה לנשק אותו, והיא ראתה שהוא פצוע. עכשיו, או שהוא אפילו, לא, כי בדיוק עמדה שם, היא אמרה לו, אני אעזור לך, והיה משהו. עכשיו, איזה שם. מנחם אותו. עוד פעם, תקשיב. איך אמרנו, קראו לו? מישל המזל. הוא רצה שהיא תנשק, זאת הייתה הפנטזיה שלו. והיא עמדה שם, היא ראתה שהוא נפל, אז היא באה לנשק אותו. אז מה הוא אמר? הוא אמר... זה שלא אבין, למה היא באה לנשק אותו? היא אמרה לו, אתה פצוע, הוא גם חשב שהיא באה לנשק אותו. חברים טובים. היא ראתה, אמרה לה, בוא אני אעזור לך לקום, והוא חשב ש... רגע, מה הוא פנטז? נשיקה בפה או נשיקה בלכת? לא משנה, גם בסצנה המדויקת, לפי מה שאני הבנתי, הוא גם בכלל חשב שזה קרה. הוא היה מטושטש. היא באה, התקרבה, הוא חשב שזה. עכשיו, בכל מקרה, ואז, הוא פתאום נפל לו מחשבה בראש, אמר, רגע, אולי זה שהתגשמה משאלה שלי, זה בגלל שהעץ הזה, זה עץ שמגשים משאלות. יכול להיות, הוא שהעץ הזה מגשים משאלות. ואז מה שקרה, זה שהוא אמר, אם העץ הזה מגשים משאלות, אז הלוואי שיהיה לי תותים, שיהיה לי תותים. ואז מה הוא עשה? הוא אמר, בוא ננסה את הדבר. הוא לקח עוד פעם אבן, הוא אמר, עכשיו אני צריך לשחזר את אותו דבר מדויק. לקח אבן, הרים אבן, הלך קדימה, ביוזמתו נתקל בדבר, אף החומה, וזרק את האבן לעץ. הוא אמר, הלוואי שיהיה לי תותים. איך שהוא אמר, הלוואי שיהיה לי תותים, בדיוק חזרו שם שני דרדסים מהשדה, והוא לוקח תותים. אוקיי, אמרו לוקח תותים. ואז אמר להם, אתם יודעים, יש לי עץ משאלות. ואז הם התחילו להטיל בו ספק וזה. אז אחד הדרדסים שם שאמר, לא, אתה מקשקש, זה לא נכון, זה אמונות תפלות, זה לא נכון, זה לא נכון. ואז הוא אמר לו, אני, יש לי משאלה שתהיה לי מעבודה כמו של דרדס אבא. איך שהוא אומר את זה, פתאום בא דרדס אבא, ואומר לו, תקשיב, אני עכשיו צריך ללכת לאיזה מקום, תהיה אחרי למעבודה שלי. וואלה, זה עץ מגשים משאלות, מה שאתה בקש, אתה מקבל. אוקיי, וככה הם עושים עכשיו טקס, הם קוראים לכל הדרדסים, שכל אחד יביע משאלה. עכשיו, שכולם עם נשאלות. לא, חכה, חכה, עכשיו, מה קורה? עכשיו, מה שקרה, זה שלאיפה דרדסים, עכשיו, זה דבר אחד שהתחיל לקרוא, שהדרדסים גילו שיש להם עץ משאלות, שהם זורקים אבן, והם מקבלים את המשאלה. עכשיו, דרדס אבא לאיפה הלך? דרדס אבא הלך לאיזה קוסם ביער, שהוא אמר לו, שעכשיו הולך להיות הר געש, הולך להתפרץ הר געש באיזה מקום, והוא רוצה להזמין את הקוסם ללכת לצפות איתו ביחד בהתפרצות של הר געש. זה הסיפור במקביל קורה. עכשיו, במקביל, בנוסף לזה, גרגמל יצא לדרך, הלך ומצא, פתאום הלך וראה על הרצפה איזה עלה, עלה טלטל משהו. אז הוא הרים אותו, אמר, איזה מזל יש לי, הנה היום יהיה לי יום מזל, כי הוא מצא את העלה הזה. איך שהוא אמר את זה? ישב, עברה איזה מסעית, העיף אותו לתוך בוץ. ולך שם בטוח שאין המזל, ישב העיף אותו לתוך בוץ. אמר, איזה מזל גרוע. איך שהוא אמר את זה, פתאום הקרקרה הזאת עוברת, אומרת, אנחנו מתנצים שפגענו בך, כך מטבע זהב. אמר, הנה, יש לי מזל, יש לי מזל. מה עשה גרגמל? הלך לעיר, לתכנן מה הוא רוצה לקנות במטבע זהב. עכשיו, פתאום עמדה שם, איזמרלדה, מכשפה אחרת, אמרה, אני רוצה להוציא מגרגמל את המטבע הזהב.
כמו איך אני צריך להוציא מגלגמל את המטבע הזה, אבל לקחת צפרדע שלה, בא לגלגמל ואמרה לו, תקשיב, אני יכולה תמורת המטבע הזה לתת לך צפרדע. אני אומר לה, מה אני אשים צפרדע? אני אומר לו, תקשיב, אל תעדש, שאני לא רוצה להגיד בכל, בוא תשמע בשביל שזה צפרדע מיוחדת, אתה מלטף אותה שלוש פעמים, מה שאתה מבקש מתגשם. איכשהו שמע את זה, ישר לקח את הצפרדע, ונתן לה את המטבע הזהב. עכשיו, היא הלכה עם המטבע זהב, והוא נשאר עם הצפרדע, ואז הוא אומר, רגע, איזה טיפש אני, מה עכשיו אני אעשה עם הצפרדע הזאת, אולי היא עבדה עליי. איכשהו חושב מפה לשם, משם לפה, הצפרדע התחילה לברוח לו. התחילה לברוח לו הצפרדע, אז הוא רודף אחרי הצפרדע, רודף אחרי הצפרדע, עכשיו, מה שקרה, רק נקווה שאני זוכר את הסיפור. מה שקרה עכשיו בסיפור, זה שבבוקר, איך שהתחיל הפרק, או לפני כל הסיפור, איך שהתחיל הפרק, הבוקר דרדה סבא, הכובע שלו התלכלך. היה לו כובע שהתלכלך. ואז הוא הלך לחיית שיטפל לו בכובע, שיסדר לו את הכובע. זה גם כן קרה בו זמנית. עכשיו, דרדה סבא פתאום מגיע לכפר, כי הוא חזב לקחת את המשקפת, הוא הלך לקוסם כדי לתאם איתו שהם קובעים שעה להיפגש ליד ההר געש, לצפות. הוא חוזר לכפר, הוא רואה אין בכפר אף אחד. ואז הוא אומר, רגע, איפה כל הדרדסים? ואז הוא הולך ורואה אותם ליד העץ המשאלות. ואז הוא אומר להם, מה אתם עושים פה? אומרים לו, זה עץ משאלות שמגשים לנו משאלות. הוא אומר להם, מה אתם מקשקשים? הוא לא מגשים לכם שום משאלות, זה רק צירופי מקחים. ואז הוא אומר להם, הנה אני אוכיח לכם. הוא אומר להם, אם העץ הזה מגשים משאלות, שאני אהפוך להיות צפרדע. והם פחדו, אמרו לו, לא, אל תגיד. אמר להם, אם העץ הזה מגשים משאלות, שאני אהפוך להיות צפרדע. הוא אמר להם, הנה, אתם רואים? אני לא צפרדע. טוב, חזרו לכפר. עכשיו, מה שקרה, זה שדרדה סבא הלך לדרכו, לקח את המשקפת שלו, והלך לפגוש את הקוסם השני כדי לראות איתו את הרגש מתפרץ. עכשיו, מה שקרה זה שפתאום הצפרדע שברחה מגלגמל נכנסה לכפר, והוא, החיית שתלה את הכובע של דרדה סבא בחוץ לייבוש, הצפרדע נכנסה לתוך הכובע של דרדה סבא, ואז פתאום הדרדסים רואים, רגע, הנה צפרדע עם הכובע של דרדה סבא, אז כנראה שזה דרדה סבא הפך להיות צפרדע. אז הם אמרו, אוי ואבוי, אנחנו הזהרנו אותך שהעץ המשאלות הזה, למה ביקשת להיות צפרדע, אחרי מתי צפרדע? ואז החכם, איך קוראים לחכם? זה שחושב שהוא הכי חכם? ברוח. אז ברוח אמר, אל תדאגו, דרדה סבא ידע על מי לסמוך, השאיר אותי פה בכפר, שאני אוכל לחשף אותו בחזרה להיות בן אדם, להיות דרדס. ואז הוא לקח אותו לחדר כשפים, ואז הוא מתחיל לרסס אותו, ואז במקום להיות צפרדע הוא הופך להיות עכבר, במקום זה הוא הופך להיות זה. הכל חוץ מאשר דרדה סבא, הכל חוץ מאשר. מפה לשם, משם לפה, הצפרדע, בסוף אחרי כל הכישופים, הצפרדע חזרה להיות צפרדע, לא צריך להפוך אותו לדרדה סבא. אמר, וואלה, זה דרדה סבא, כישוף רציני, נהיה צפרדע, נשאר צפרדע. הצפרדע ברחה, התחילה לברוח, כי היא ברחה מגלגמל, היא התחילה לברוח, ואז איכשהו היא נפלה לתוך מלכודת של גלגמל. עכשיו, הדרדסים היו בטוחים שזה דרדה סבא, עכשיו הם רדפו אחרי הצפרדע, ופתאום רואים שהצפרדע נמצאת אצל גלגמל. אז מה הם עשו? אמרו, אנחנו עכשיו נחלץ את דרדה סבא בציפורניו של גלגמל, וזה בכלל. דרדה סבא איזה שערה יש לו ככה? אין לי מושג, לא יודע, כמו החליף כובע. אה, החליף כובע. או שלא ראים. לא יודע, לא משנה. לא, מעניין, נראה לא טוב. אין לי שמץ, בוא נתקדם לסיפור. בכל מקרה, אז גלגמל לוקח את הצפרדע לבית, הוא אומר, מצאתי את הצפרדע, והוא כמובן מאוד שנא אותה, שהיא זה. ואז גם עכשיו הדרדסים עוקבים אחרי גלגמל לבית שלו כדי לחלץ את דרדה סבא, שהם חשבו שאת רואה את דרדה סבא. עכשיו, מה קורה? גלגמל אומר, טוב, אולי עכשיו אני אנסה להגשים את המשאלה שלי. הוא מלטף את הצפרדע ואומר, הלוואי שאני אתפוס את כל הדרדסים. איך שהוא אומר את זה? הדרדסים פותחים את הדלת, אומרים לו, תשחרר את דרדה סבא. כאילו, הוא אומר, בוא, הנה, תגשמה לי משאלה, איך שאתה ביקשתי את הדרדסים? ניתמתי את הצפרדע, גאו את הדרדסים? ואז הוא תופס את הדרדסים, תופס ומנסה להכין אותם כמובן לארוחה. בסדר? אז כבר זורק אותם לזה, סיפור. ואז מה שקורה שכשהוא מתחיל לתבלן את הדרדסים, מתחיל לתבלן אותם, פתאום נשפך לו מלח על השולחן, אז גלגמל אומר, אוי, זה מזל רע שנשפך לי מלח. ואז הוא אומר, רגע, אבל אם אני אקח את המלח ואני זרוק אותו מאחורי הגב, זה יביא לי מזל טוב, כי יש לזה, אם זורקים מלח מאחורי הגב, זה מזל טוב. מה שהוא עושה, הוא לוקח את המלח,
זורק אותו מאחורי הגב, איך שהוא זורק אותו מאחורי הגב, פתאום הרגש מתחיל להתפרץ, ואז מתחיל בבית לקחות לו כל מיני, הוא פתאום מתחיל לחוות רעידת אדמה, וכל הבית מתהפך. עכשיו הוא היה בטוח שזה בגלל שהוא זרק את המלח. אז עוד לא זרק את המלח, זה בגלל שהייתה רעידת אדמה, מהרגש. ואז הרגש מתפרץ, ונחרף לו הבית, והדרדסים בורחים, ולפני שהם בורחים, הם גם מספיקים לחלץ את הצפרדע, כדי שגם הצפרדע תברח איתם. בכל מקרה, איכשהו הם מצליחים לברוח מגרגמל, את הבית שלו נחרב מהרגש, והם לא מוצאים את הצפרדע. בקיצור, הם התאבלו, אמרו, דרדסבא כנראה מת, לא הצלחו לחלץ אותו, מת. הולכים לכפר, בוכים, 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 בוכים. ואז פתאום מי חוזר מהזה? דרדסבא. ואז אומר לי, מה אתם בוכים? מה אתם בוכים? אז הם אומרים, לא, דרדסבא, חזרת, היית צפרדע. אני אומר, מה זאת אומרת חזרתי? מה אתם מתכוונים? לא, כי היית צפרדע, אבל אז הוא אומר, לא הייתי צפרדע בכלל, הייתי עכשיו בכלל, הייתי בתצפית הרגש. ואז הם בעצם מבינים את העניין. עכשיו, מה המוסר השכל? המוסר השכל כמובן ברור, ולכן לא נגיד את המוסר השכל. הבנו את הסיפור? אז הנה הוא רוצה להגיד משהו, כן. מצד אחד יש מוסר השכל, מצד שני יש עוד מוסר השכל. מה עוד מוסר השכל? שמצד אחד המוסר השכל, לפי איך שאני רואה את זה, הוא אמור להוביל אותך לזה שאמונות, סיפורים, עניינים, אל תאמין וזה, כי לא... אל תאמין, אולי, אבל זה לא מחויב. כן, לא, זה מה שאני אומר השני, זה אומר שיכול להיות שכן, יכול להיות שבגלל המלח. יכול להיות, נכון. יכול להיות גם את זה. נכון. לא, אבל היו, לא, אני לא מסכים איתך, לא מסכים איתך, כשהוא זרק את המלח, יכול להיות שזה שהוא זרק את המלח, זה מה שהפעיל את ההרגש, זה אני מסכים איתך. אבל זה שלדוגמה שהם חשבו, שבזכות העץ, בזכות זה, דרדסבא הפך להיות צפרדע, זה לא נכון, זה לא קרה. כי הוא היה במקום אחר. לא, זה שגיד... אתה יכול להגיד שהמלח גרם לפיצוץ ההרגש, מסכים. אבל להגיד שבזכות, ואתה יכול להגיד שגם בזכות זה, שהוא אמר אני רוצה טוטים, רק בזכות זה הם הגיעו לשם ויציעו לו טוטים. אם לא, הם לא היו מגיעים לשם, למרות שהם היו בדרך בכלל, אבל הם לא הציעו לו. כי היה שם עוד קסם, שהוא אמר משהו, פתאום נרד גשם, היה סיפורים. כן, אבל יכול להיות שהעץ עצמו, ושגם גרם להם, לחשוב. אני מסכים, הכל יכול להיות, אבל דרדסבא אמר להם, אני אביא לכם הוכחה חותכת למשהו שיוכיח לכם שזה לא נכון. אם זה נכון, שאני הפוך להיות צפרדע. והוא לא הפך להיות צפרדע. עכשיו, הם היו בטוחים שזה הוא הפך להיות צפרדע, היו שבורים איזה שהוא הפך להיות צפרדע, וגם גרגמל היה בטוח. כן, אבל גם אתה יכול להגיד ותראה, ברצף של הסיבה תוצאה, הם הלכו לבית של גרגמל לפני שהוא ליטף את הצפרדע. זה לא שכשהוא ליטף את הצפרדע, הם פתאום הגיעו לשם. תעתועים מהשלויות, זה... כן, עכשיו, מה הרעיון? אני מודה בין שפרד, מה הבדלת הצפרדע, זה כבר עושה. הרעיון הוא שקוראים לך דברים, שאתה אומר, הנה, יש לי הוכחה, אבל אתה לא יודע שזה הסיבה. אולי זה בגלל דבר אחר. אתה מפרש את זה ככה, אבל זה בכלל לא... עכשיו, למה אתה מפרש? כי הרבה יותר נוח לחשוב שיהיה.